מה זה היה? שבי לי כבר. די כבר, אני ישנה. אני יודעת שאת לא ישנה. די, אני ישנה, עזבי אותי. אז את ישנה, שמש דברי, אני חשבתי בשבקה היה קשה. טוב, תקשיבי, אני דיברתי עם מודי סניר. יופי. הוא לא מוכן לתת לך עוד צ'אנס לאופרה. אבל הוא רוצה לראות אותך בתור ירדנה הצעירה. נו, מה את אומרת? חלי. דווקא כשאני מחייכת אני יכולה להיות דומה לה. נכון? נכון, זה יהיה מדהים. נו, את תהיה ירדנה ואני יהיה אופרה ואני אלך מכות כל היום. זה יהיה מדהים. אני אכזב אותך. לא, ברצינות, האמת שכשאני חושבת על זה, זה רעיון בכלל לא רע, כאילו. ברור. זה נכון שאני אופרה בדם, זה אין מה לעשות. אין מה לעשות. אבל בינינו, ירדנה תמיד הייתה יותר, אני לא אגיד יותר יפה, אבל יש לה תווים, יש לה משהו בתשמעות. היא יוצאת נשימה ירדנה. נכון. באמת, היא מדהימה. מדהימה. שלא לדבר על זה שאם אני משחקת את ירדנה, אז אני יכולה להעביר בעומק. אני משחקת את ירדנה, אבל בסאב-טקסט אני מביאה מסרים חתרניים בעד אופרה, שזה טוב, כאילו. נו, את רואה, זה תפור עלייך. זה מדהים, כי את יודעת שאני הייתי מכורה לקפה תלעד, וירדנה שם הורסת, חבל על הזמן. דרך אגב, אני היחידה שחושבת שדוב גילהר הוא סקסי בטירוף. כן. ממש.